תחפש אם תמצא, סטארט-אפ חדש. אם אתה בנפרדות, אתה תמיד גם אוהב וגם שונא. ואם אתה הולך לאחדות, למה? כי תמיד יש לך יתרון וחיסרון בכל דבר. וככל שאתה יותר מבין שזה אחד, ככה בעצם זה נותן לך את האופציה לבחור מה אתה רוצה לאהוב ומה אתה רוצה לשנוא. כן, הבנתי. מה הבנת? הבנתי שרק באחדות אתה יכול אפשר באמת או לאהוב. שאומרת באחדות היא מתכוונת אחרי שהבנת את האחדות, כי באחדות עצמה אתה לא אוהב ולא שונא. אחרי שהבנת את האחדות. נכון. לאהוב, להבין מה זה באמת לאהוב ולשנוא ולבחור אם לאהוב או לשנוא. כרגע... כי היום אתה חייב לאהוב, כי עכשיו המחשבה שלך מוגבלת. אתה אומר, זה אני טוב, זה אני רע, איך אני יכול לאהוב את זה? אבל ככל שהמחשבה שלך יותר מפותחת, ככה אתה יכול יותר לאהוב דברים או לשנוא אותם איך שאתה רוצה. אוקיי, אז בספר שאתה כותב, אז מה? אז הקודם מדבר כאילו עד שהבנת את האחדות? אני קוראת את הספר כל הזמן ואני ככה ממש מאוד פשוט, בוא נסביר, ואז אתה יכול לאהוב את זולתך. אני אסביר, אני אסביר. מה זה זולתך בכלל? מה היית רוצה לשאול? מה זה זולתך? זולתך זה מה שאת חושבת שזה לא את. יש אותך וכל השאר זה כל השאר. עכשיו, שאני אומר למישהו תאהב את עצמך, מי שרוצה לאהוב את עצמו שפשוט ישאל את עצמו למה אני לא אוהב את עצמי. זה הכל. ואז אתה ממילא גם לא תשנא את עצמך. נגיד שאת לא אוהבת את עצמך על משהו, למה אני לא אוהבת את זה? רגע, זה באמת רע? מי אמר? אולי זה טוב. אז זהו, וזה יפרק לך את כל... מה? אני נתקעת. למה? מה לדוגמה? אני נתקעת. לדוגמה? לדוגמה? אני לא אוהבת את זה ש... כי אני חושבת שזה רע. כן, חושבת שזה רע. כן, נו. ומה רע בזה? אולי זה עושה אותך הכי מיוחדת. אז אם את לא יודעת, את גם לא יכולה לשנוא את עצמך. אז את גם לא יכולה, נכון, אז אם את לא בטוחה, אז את גם לא יכולה לשנוא את עצמך. אז אין לי שאלה, כאילו כשאני... נכון. וכל פעם שאת אומרת, לא, זה רע, זה רע, מי אמר? מי אמר? מי אמר, אולי זה טוב, אולי מישהו גאים ואני יכול לומר. אולי אני הכי יפה בעולם. את לא קולטת שבני אדם יכולים בשנייה אחת להתהפך, יכול להיות שבעוד שנה כולם עשו ניתוח להערכת אף. זה כל הזמן לא מתחלף פה. אני באמת, זה ככה אני עושה. לדוגמה אצל מדינות... אני רוצה לספר לך משהו, אני רוצה לספר לך משהו, תקשיבי, עכשיו מפתחים חלליות לטיסות פרטיות. חכי 100 שנה, מהיום. יש כבר. שנייה, שנייה. אבל אז תוכל גם לטוס וגם לעבור לעולם, בכלל לעבור לכדור אחר. יש בכדור, את רואה שם, בכוכב, שם כולם אוהבים אף ארוך. שם. חכי, תכף יהיה לך טיסה, את הולכת לשם, שם אוהבים אף ארוך. תכף זה עובד. יש. שם פה, אמר. גם לא. גם זאת הרב, יתרת נשמע. מה שאני בא להגיד, שכל הצורות חשיבה קיימות. סעת על מדינה אירופית, סקנדינביה, תהיה אקזוטי כזה וזה. כן, תלוי פעם. מה שאני בא להגיד, שכל צורות החשיבה קיימות, ואת בוחרת האם לחשוב שזה רע, או לחשוב שזה טוב. אבל היא שאלה נגיד לגבי זה שהאיזון... למה את חושבת שזה רע? שנייה, שנייה, למה את חושבת שזה רע? כי את מזדהה... עם המחשבה שאומרת לך זה רע. אבל בדיוק כמו שאת... אבל בדיוק... כל הפיות שמדברות מסביבי, שזה רע. אבל את בוחרת... זה משפיע. אבל את בוחרת לחשוב שמה שהם אומרים זה נכון. אם כל האנשים סביבך אומרים לך שכואב לך רגל, זה מציק לך? לא, כי לא כואב לך רגל, נכון? אם את בטוחה שלא כואבת לך רגל, אז לא אכפת לך שכולם... אז אני אגיד לך שאתה יודע, לפעמים כן, אנשים יכולים להגיד, 10 אנשים כואבת לך רגל, כואבת לך רגל, זה נכון, זה נכון. אני גם את זה אני יודע, אבל לכן אני דייקתי. זה באמת. זה נכון, נכון. אבל אז שתתחיל לרופא, לא תדעי אם להגיד לו איפה. אין נקודה, אולי אני לא נורמלית. תלמדי משהו. גם אם תחשבי שהרגל שלך כואבת, נגיד שכולם יגידו לך שהרגל שלך כואבת. אז את הולכת לרופא, את אומרת לרופא מה הבעיה? אומר לך, הפוך, הרופא אומר לך מה הבעיה? את אומרת לו הרגל כואבת, אומר לך איפה? את אומרת לו לא יודעת.
זה כמו שעושים נגיד שחזור. אז אם אתה מנסה להכניס לו, לעשות לו דמיון מודרך, נגיד אתה מנסה להפליל מישהו, אז חוקרי המשטרה נותנים לו מידע, אחר כך שואלים אותו מה היה, אז הוא מספר מה שאמרו לו. אבל אז שואלים אותו עוד משהו שלא אמרו לו, הוא לא יודע. כי לא סיפרו לו את זה קודם, זאת אומרת, גם ששכנעו אותו שהוא עשה את הפשע, אבל הוא לא יודע מאיפה הוא יכול לדעת, הוא לא עשה את זה באמת. זאת אומרת שגם אם מתאמין, אבל שגידו לו, אבל איפה הוא קיים את הרגל, אני לא יודע. כי זה לא מתוכה הגיעה. אין לה תמיד המתוכה. אבל ככל שאת יותר תהי אשת אמת, ככה זה, אתה תצליחי לבודד את עצמך ממה אומרים. והנה מה אני אומרת, מה אני חושבת, מה אני מרגישה, לא מה הם אמרו, מה אני חושבת. את הנושא הזה...